אני רוצה לשאול אותך רגע שאלה קטנה שממש מעסיקה אותי באופן אישי, לא קשורה לריבונות וממש במילה, מה קורה עם השבת החיילים, הדר גולדין ואורון שאול? תראה, אני חושב שבסוגיה הזו, מאחר והיא סוגיה רגישה, אני לא הייתי רוצה להיכנס אליה, אני רק יכול להביע את עמדתי האישית. עמדתי האישית שיש להשיב, כמובן, את הבנים, כמו שכולם חושבים, עמדתי האישית שצריך להפסיק כל מערכת יחסים עם חמאס עד שהבנים שבים הביתה. ככה אני גם אמרתי לראש הממשלה, ככה אני גם אפילו הצגתי את זה בשאילתה בכנסת, וכך אני אומר בכל הזדמנות. אני חושב שהשיקולים של ראש הממשלה הם שיקולים שהם כנראה קצת יותר רחבים, יש בהם כנראה מרכיבים שאני ואת לא יודעים עליהם. אני מאוד מאוד מקווה שבהקדם האפשרי ראש הממשלה ימצא את הדרך להשיב את הבנים הביתה, וגם אם צריך להחמיר ולהחריף את המערכת יחסים מול החמאס, ייתכן שצריך לעשות את זה, ובלבד שנשיב את בנינו הביתה, הם אנשים שנלחמו וקיפחו את חייהם למען מדינת ישראל. אך שוב, השיקול פה הוא שיקול הרבה יותר רחב, ואני מניח שאנחנו לא יודעים את כל הפרטים. בסדר, לא נתת לנו פה איזו בשורה, אבל בהחלט דברים מרגשים. אם הייתה לי בשורה, לסוגיית הריבונות.